עכשיו אני רוצה להגיד שלום למירב ברגר. שלום. שלום. תודה שבאת לפטריוטים. אמא של התצפיתנית אגם ברגר החטופה בעזה. אמת. את לא מרבה להתראיין, לדבר, את, יש לך את ההתנהלות שלך בתוך האירוע הזה. באמת. ספרי לנו. צודק, לא מרבה, כי העשייה שלי כמובן להגביר את הכל, אז... כן, תגבירי את הכל, שישמעו אותך פה בקהל. אז השומר מסך של אגם בטלפון זה דרך אמונה, בחרתי. זו הדרך שאנחנו בוחרים. מה זה דרך אמונה בחרתי? דרך אמונה בחרתי, זה אומר, אגם נחטפה על רקע היותה יהודיה. ואני חושבת שזו העת שלנו, לנהוג כיהודים. בכל מה שקשור בזה. מתוך אמונה. אתם דתיים בבית? סליחה שאני שואל. מה אנחנו? דתיים? דתיים. אני גדלתי בבית חילוני מסורתי. ההתחזקות האמת... היא לא מהחטיפה של אגם, היא קצת לפני. התחלתם בתהליך של... אני התחלתי ביוד בשבט תשפ"ג, אל אימא שלי, שהיא כל עולמי, נפטרה. וזה מותיר אותי ככה עם שאלות של... של מהות, של קיום, של תכלית, של... מה אני עושה בעולם בלי אימא. ובאמת מתחילה לשמוע את הרב אהרון לוי ונופל... בידי הספר לא ביקשתי לבוא לעולם, של הרב מניס פרידמן ודוקטור אלעד בן אלול. ולא ביקשתי לבוא לעולם, זה מרגיש לי אחרי המוות של אמא, שלא ביקשתי לבוא לעולם בלי אמא. ומכאן צומחות שאלות של בסוף, אם לא ביקשתי, אני בעבור, ואנחנו פה, אני חושבת שלאף אחד, עוד לא גיליתי מישהו שהגיש טופס בקשה, לבוא לעולם ונענה בחיוב, ובכל זאת אנחנו פה. אז אנחנו פה בשליחות, ומתוך השאלות שאני שואלת את עצמי, אני בשליחות של בורא עולם. את מרגישה שהאירועים שקורים לך זה חלק משליחות? כמובן. אגם מסיים את קורס תצפיתניות, השיבוץ המקורי שלה זה למוצב כרם שלום בקורס, ושבוע לפני משנים לה את השיבוץ. וזה מטלטל אותה מאוד. ואני זוכרת את השיחה שלה אליי, היא אומרת, אני לא מבינה למה שינו לי את השיבוץ, זה לטובה. ואני אומרת לי, אמא, אגם לוצא מערכת, מערכת צה"ל. רצית אוגדת עזה, היה חשוב לה, אז לא כרם שלום, נחל עוז. וזה בעצם המוצב שממנו היא נחטפה, ואני זוכרת שיום, יומיים לפני הסיום קורס המקית של אגם, מבקשת מאיתנו ההורים... לשלוח ברכת הדרך מוקלטת 30 שניות לילדים. ורק אחרי שאגם נחטפה, אני מעיזה רגע לחזור להקלטה, מה אני מברכת את אגם יומיים לפני שהיא נחטפה. ואני באמת אומרת לה שכל מה שתעשי, תעשי מצוין, ושאנשים טובים יקיפו אותך. אבל אני מסיימת את הברכה שלי לאגם בזה שאני אומרת לה, בגלל שאני יודעת שזה טלטל אותה, שינוי שיבוץ, אני אומרת לה שבמקום שבו אתה נמצא, זה הייעוד שלך. אז יומיים אחר כך אגם צריכה להבין מה זה לעשות ייעוד מתוך מנהרות החושך והאפלה והשיעבוד. אבל אני מרגישה שלאגם יש ייעוד של אומה שלמה, וכן, אני בשליחות שלה. את... שאלתי אבל גם לשליחות שלך, כלומר, את שליחה... מה השליחות שלך? אז אמרתי, כל האירוע של השביעי לאוקטובר תפס אותנו, אני חושבת שבורא עולם בשביעי לאוקטובר דיבר עם כל אחד, ואחת מאיתנו. והוא דיבר בחרון אף ובכעס. וכאן יש את התיקון האישי והקולקטיבי. האישי שלנו, של כל אחד, צריך לדעת במה עליו להתחזק. והקולקטיבי שלנו כעם. ואין לנו את הפריבילגיה הזאת, אין לנו את הזכות הזאת, את האופציה הזאת, להיות את אותם אנשים לפני השישי, לפני השביעי לאוקטובר. וזה השליחות, אני חושב ש... שיש עוד מה לעשות, החטופים גם עדיין לא כאן, לצערי. ואני חושבת שאנחנו... לא הצלחנו לעלות כיתה מהשביעי לאוקטובר. בכאב מאוד מאוד גדול. השביעי לאוקטובר עצמו תפס אותי, חשבתי שאני אקום לעוד יום, כי אני חיה את השביעי לאוקטובר מאז.
אבל קמתי עם כאב מאוד מאוד גדול. בתחושה של איך לא הצלחנו להשיב אותם שנה שלמה. כשאני חושבת שזו המשימה היהודית הלאומית הראשונה במעלה. כאדם מאמין. ומה את מסבירה לעצמך? שיש עבודה, שכל אחד צריך לעשות... למה לא הצלחנו? זה קשור לעם ישראל, זה קשור להנהגה, זה קשור לאויב, זה קשור לאמריקאים, למי זה קשור? להנהגה חד משמעי גם, כמובן, וזה ההנהגה גם המדינית וגם הצבאית וגם הרוחנית. אני חושבת שאין לנו באמת הנהגה בעת הזאת, ולכן באמת הקריאה שלי לעם, אני חושבת שממנו תבוא הישועה, כשאנחנו אגם מנגנת כינור מגיל 8, ואני חושבת שכל אחד צריך לראות את עצמו כמיתר שם, בכלי נגינה שלו דייה לבורא עולם, ולכוון אותו. אנחנו לא מכוונים, מה, עד מה הסוף. מה זה אומר? מה זה אומר תכלס? זה אומר שאנחנו צריכים, אני הרבה פעמים, לא הרבה פעמים, אבל יצא לי כמה פעמים, ללכת רגע לפני שהחיילים נכנסים לעזה. ומספיק להיות 10 דקות עם החיילים, כדי להבין מה שאנחנו לא מבינים. מי האויב שלנו? איך נלחמים בו? איך עושים את זה? ומה המטרה? פשוט ככה. גם להיות אצל פצועי צה"ל שמבינים שהם... הם רוצים להירפא רגע ולחזור לסיים את המטרה שלהם. אז מי אנחנו כאן שלא נבין את זה? אני גם... יש עדויות מחטופות ששבו שהיו עם אגם ומספרים סיפורים שם על איך הם יחד שם, אחד בשביל השני. גם אם במבט בעיניים, להרגיע רגע מול הפחד שאופף אותם שם. אז איפה אנחנו בתוך הסיפור? מה סיפרו לך על אגם שם בשבי? אז אם דרך אמונה בחרתי, אז אגם שם יודעת לשמור על הזהות היהודית שלה. אגם שם נושאת עיניה לשמיים שם כל היום כמתפללת לבורא עולם. אגם רעבה, אבל היא מברכת שם על האוכל. כי היא מבינה שמעבר לאוכל הגשמי המועט שמזינים אותה, שם מי שמזין את נשמתה זה בורא עולם. ואגם נמצאת אצל משפחות חמאס, אבל גם ביום ה-38 בערך יורדת למנהרות. אגם אמורה לעשות את רצון שובע, שזה לנקות ולבשל. וכשמגיע שבת, אגם מסתכלת למוות מול העיניים, ומסרבת לבשל השובים שלה, כי היא לא מדליקה אש בשבת. לאגם יש ברית עם בורא עולם, אותי לעולם, והיא לא מפרה אותה גם כי אלך בגי צלמוות, לא הרערה, כי אתה עימדי. אגם רושמת ביומן שלה, היא מקבלת יומן בגיל 19, חודשיים לפני שהיא נחטפה ממני, מתנה, יומן שנקרא ברחבי שמיים. ואני חושבת שהיא משאירה לנו שם ממש הוראות הפעלה, איך לנהוג בעת הזאת. אז היא כותבת שהיא מאמינה שהשם ילווה אותה בכל צעד, ומבקשת אהבת חינם. אז אני חושבת שזה העת שלנו להתחזק באמונה בבורא עולם. באמונה שהכל אפשרי. לחזק את הזהות היהודית שלנו. ואהבת חינם, אהבת חינם, ראשי תיבות של אהבת חינם זה אח, זה להיות רגע יחד, אחים. אני חושבת שאנחנו ננצח רק מהרגע שנהיה יחד באמת. ראיתי שהשתתפת גם במסעות לקברי צדיקים. אמת. נכון, יש לנו איזה קטע, תראי לנו עם... עם הרב דרוק, לדעתי, היית שם. הרב כן. דרוק ואיילת השחר, כן, שעושים... כן, ראינו שם גם את אלי שטיבי. נכון. שהבן שלו, עידן, התפרסם שנרצח ב-7 באוקטובר. עכשיו התפרסם. נכון. כן.
מה זה היה המסע הזה? הילד השחר, שעושים רבות, כל ראש חודש אנחנו במסע לקברי צדיקים, אז עד כה עשינו את זה בארץ, ברבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, נתיבות, בבא סאלי, באמת כל ראש חודש אנחנו בתפילות. והפעם רגע לפני ראש השנה, האמת שרצינו לאומן, ומבחינה ביטחונית זה לא התאפשר, אז בחרו שם לבודפסט. אבל את רואה את לישטיבי, שהוא בא למסעות האלה, לכל המסעות, או שרק פה הוא היה? שהוא בא למסעות האלה לקברי צדיקים. כן. וכל התפילות, וגם השישה שנרצחו, חלק מה, אני יודע, מההורים, שם היו בהמון נכון. תפילות, ואנשים דתיים וכאלה. נכון. ובכל זאת מתברר שהם נרצחים. נכון. מה את אומרת? שאנחנו צריכים לדייק את המשימה שלנו יותר, לעשות אותה בעוצמה גבוהה יותר. אנחנו עדיין מבולבלים. אז בואו נתעורר. אני רוצה גם רגע לדבר על המיזם של אגם למען אגם. אני חושבת ש... קודם כל אני שומעת את הזעקות שלהם מתוך המנהרות החשיכה, כשאנחנו כבר סוגרים באמת מעגל של שנה. שאל תוותרו עלינו. ואני חושבת שרגע אם שואלים אותי הרבה מה אפשר לעשות, אנחנו סיימנו את יום כיפור כשהתוודנו על החטאים ובאנו להתאר בפני בורא עולם. ועכשיו אני קוראת לנשים, לכל הנשים הנשואות, שיש להם את הזכות פעם בחודש להתאר ולהתחדש ולעשות את התיקון שלהם בטבילה במקווה. זה מיזם של אגם למען אגם. אגם זה מקווה של מים, מים מתקדשים במים, בכוחם של מים לטהר. אני גם אומרת שהמשפחה הם היו האנשים הכי משמעותיים בעבור אגם, וזה רגע להוסיף קדושה וטהרה למשפחה. אז יחד עם רות לבייב, שיש לה את עמותת עשני אישה, אנחנו קוראות לכל מי שיכולה להתחבר למצווה הזאת, לרצון הבורא, ולטבול. וברגע הזה של עת רצון ותפילה, שיעשו את זה למען החטופים ולגאולת אגם, בת מירב. זו בעצם, המיזם הוא בעצם לקרוא לנשים לטבול במקווה? כן, כן, להוסיף, כן, קדושה וטהרה, לעשות את מצוות הטבילה, כן. אגם שאת אומרת שהיא שומרת שבת, היא שמרה שבת גם לפני? אגם עשתה מכינה לפני שהתגייסה, היא הלכה למכינה קדם צבאית. והיו שבתות שהם עשו יחד, זה לא, אין, לא הייתה שמירת שבת מלאה. אבל היה לה איזה... היה לה, כן, כן. אנחנו, המשפחה שלה גם, כמובן שומרת שבת. אני שמרתי עוד מיעוט בשבט לעילוי נשמתים, אבל כל המשפחה שלה גם שומרת שבת מהשביעי לאוקטובר. ויותר מזה, אני מגיעה לכאן מבית כנסת של אגם, שאגם הקימה. אנחנו מכניסים ספר תורה לחדר של אגם בערך 3 שבועות אחרי תחילת הלחימה. והרגיש לי לא נוח שספר ככה יושב בחדר של אגם ומחכה גם לספר, יש ייעוד. אחרי זה אנחנו חושבים איך אפשר להתפלל ומנסים רגע לעשות תפילות בבית של מנחה וערבית, וזה לא מצליח, כי אנחנו יצאנו למאבק להשיב את אגם ואנחנו לא בבית. אבל אני חושבת 3 שבועות אחרי אנחנו גרים בבניין שהקומת קרקע שלו היא חדר אירועים. והספר תורה הזה בשישי שבת יורד לתוך ארון קודש, ומתקיימות שם תפילות בשישי שבת עם פתיחת ספר בחולון. תורה. בחולון. עכשיו אנחנו מגיעים באמת מתפיל... כל כיפור הגיעו מאות. מאות? להתפלל, מאות. באמת? בבית כנסת. וואו. של אגם. וואו. כן. תמר? אני יש לי 2 שאלות קצרות. הראשונה, מצטער אם אני ככה זה אינטימי מדי, אבל בשיח שלך עם בורא עולם, יש לך איזו טרוניה כלפיו גם, איזו טענה. והשאלה השנייה, אני רואה שיש לך צמיד של בית המקדש השלישי. כן. אז אני אשמח לשמוע. אז אין לי. אין, אני חושבת שבורא עולם העמיד אותי בניסיון הכי קשה שיש. אבל גם באיזשהו מקום אני ככה מרגישה שהוא אוהב אותי. כי...
הוא בא ואומר, אין לי זמן למסע התעוררות רוחנית שלך, זה הולך לקרות ובואי נעשה את זה עכשיו ומהר, כמה שאת יכולה. אז אין לי, גם... אני פשוט צריכה לדייק את רצונו פה עם כל הכאב והקושי שאני חווה, ובטח אגם שם. לגבי בית המקדש השלישי, אז כן, אגם חוגגת יום הולדת 20 ביוטט באב, זה יוצא יום שישי ואנחנו בוחרים לעשות, לציין את היום הולדת הזאת, יש לה גם אחות תאומה ברובע היהודי בירושלים, מקום שככה אתה קרוב לשכינה, ושם אני מקבלת את הצמיד הזה, ואני שמה אותו, כי אנחנו באמת מתפללים לגאולה, ולמשיח, ולבניית בית המקדש השלישי. ואני שמה אותו כי אני באמת חושבת שלא תהיה תקומה לעם היהודי, ובית המקדש השלישי לא ייבנה. בלי שכל החטופים שלנו ישובו. כן, אני יושב פה בשנה האחרונה ואנחנו שומעים סיפורים נוראים, ואני לפעמים לא מאמין שאנחנו שומעים את הסיפורים האלה. ואני באמת, אני חושב שהעוגן היחידי שאולי קצת מחזיק אותך זה האמונה, ואני מתפלל בשם, אני חושב בשם כל האנשים פה ובשם כל עם ישראל, שהבת שלך וכל החטופים יחזרו במהרה. אמן. באמת, אנחנו מחזקים אותך, חזקי ואמצי. אמן. אני רוצה באופן אישי, אחרי השיחה, אני פעם ראשונה שומע את מה שאת מספרת עכשיו על אגם, ואני אומר את זה כאדם דתי, שומר שבת, שומר מסורת, לשמוע את מה שאת סיפרת על הבת שלך, שנמצאת במקום הכי נורא, איך מתוך המקום הזה, שאפילו המוות מול העיניים שלה, היא שומרת שבת, והיא מתחברת לשורשים שלה, זה שיעור כל כך גדול באמונה לכל אחד ואחת מאיתנו, ותודה גדולה על השליחות הזאת שלך. תודה. כן. מירב ברגר, אמא של התצפיתנית אגם ברגר, שחטופה בעזה, בעזרת השם שתראי אותה בקרוב, אמן. בריאה ושלמה. ואת כולם. ביחד אמן. עם כולם. אמן. ותודה.